כפי שאתם רואים. כפי שאתם רואים. מכינים את פלייבק, הכל. כי גם ב-5 לפנות בוקר מגיעה ארוחה, אני חושב. תגיד לי אם אני צודק כבר. כל הלילה הולך ארוחה. אמא, אנחנו באים! ששש, אני טוב חזק מדי. טוב, אנחנו הקלטנו? אותי לפחות? כן, כמעט סיימנו. מחפשים שאין תקלות. אוקיי, בלי שום סיבה. קשור היום, אבל באמת, כל מה צריך לקום לבית ספר השעה 5:14 כבר. התקנו לבית ספר. אתם פגרים! 1 say 1 היי 1 תוריד 10 אבי. טאץ' תודה פיקס. הקטע הבא מכיל תכנים המסווגים לגילאי 14 ומעלה. האזנה על אחריות המשתמש בלבד. כל התכנים שלהם תאזינו כעת נכתבו בגדר סאטירה הומוריסטית ואין לייחס להם כל משמעות. תודה והאזנה ערבה. קמים מוקדם בבוקר, בלי שום סיבה. באים לבית הספר, נכנסים לכיתה. לכאורה הגרביים לא נותן לך לנשום. מה שבא לך שיגמר כבר היום. היסטוריה סמים, המלכה מדליקים, לא משתמכים, את המורה לא חדשים, העיניים מוצאים, ואיך לא נרדמים. אז בוא נעלה לעצמו נתבייש, ליער לא אכפת, אז ממה אתה חושש? טרנדיאדה מחכים, עם ונינה עולים הולכים לישון. את היד מושיטים, אנשים טובים עושים, אם הגיעי המורה, אני בהשעיה זוכה, מגיעים עוד 2 דקות, לא יכול גם לחכות לקרות. חצי יום בחדר כושר, 2 בריכה, זה מה שקרה כשהשנה נדרכה. לא יודעת מתמטיקה, שלום ותמיד, כבר 2 בלי שינה, מכינת התלקית. גו שיר! חסרונות צעירים, 2 לא לומדים, מברוך מחליטים, תודה מועצת תלמידים, לגיחה יוצאים, למים נכנסים, שרח לא לומדים. מה לעשות? המורה מבריא. לעשן כולם עולים, קצת לשבור את החוקים, המורים לא מעניינים, על הזיינות הקסמים, החוקים המבחנים, השיעורים הציונים, המבחנים והבחנים והמבחנים אותי לא מעניינים. את היד מושיטים, אנשים טובים עוצרים, אם מגיע המורה, אני בהשעיה זוכה, מגיעים תוך 2 דקות, לא יכול כבר לחכות לקרות. בתנועה זה ממש לשם, שבר לי את הגשת, הצוצחות תנדלי, אני בכיתה גילית, צמודה ותנו לישון, עכשיו שניעו לשון. צמודה רוצים שינוי! שר, תשתוק, אתה לא רואה שכל הכיתה מחכה רק לך? טוב אמא. תודה רבה, למי שבא למחלקה. את אחת, בונה, את נפלאה, כיתה טובה, אוהבים מהנשמה, כל שנה. או שבעצם לא, את אחת כבת זונה, לא נסבול גם עוד שנה, לא שלום, לא מה קורה, אני לא רוצה שנתראה, את כולכם כבר לא זוכרים, את הקשר מכחישים, יאללה חופש! פלאש אנחנו די גברים.